אצל הדובר הבא, פרופסור חיים סעדון, הוא ידבר על המחקר הטוניסאי, על יהדות טוניסיה. פרופסור חיים סעדון הוא דיקן הלימודים האקדמיים באוניברסיטה הפתוחה, מנהל המרכז התיעודי והמחקרי של על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה במכון בן צבי, עורך מייסד של הסדרה קהילות ישראל במזרח במאות ה-19 וה-20. במסגרת סדרה זו ראו אור 14 כרכים. פרופסור סעדון, בבקשה. אני אפתח בשתי אנקדוטות קטנות שמשקפות את מה שאני רוצה לומר. כשהתחלתי לכתוב את הדוקטורט, תחילת שנת 1980, וכבר הגעתי לתובנות והבנתי לקראת מה אני רוצה ללכת, דיבר איתי ידידי פרופסור יצחק אברהם, דוקטור יצחק אברהמי, ואמר לי, אבל מה, כבר נכתב על זה דוקטורט בתוניסיה, אז כאילו מה תבוא לחדש על מה שנכתב? הבעיה הייתה שהדוקטורט הזה היה כתוב בשפה הערבית, כמובן הוא לא הייתה נגישה והייתי צריך לתרגם אותו, ורק אחרי שגמרתי לתרגם אותו הייתי צריך לחשוב האם אני יכול לחדש על מה שכתב אותו חוקר טוניסאי. אבל הוא נתן לי בעצם גם את התובנה, את ההכרה, את ההבנה שיש פה משהו שהתפתח, ובמשך השנים מאז 1980 שאני עוקב אחרי התופעה של המחקר הטוניסאי, שראיתי שיש פה משהו שהוא הרבה מעבר לכך. והאנקדוטה השנייה היא שבשנת 2003 הייתי באיזה כנס בברצלונה, ובאחד הרחובות כתוב בשלט גדול תערוכה על טוניסיה, ואתה נכנס לתערוכה ואתה רואה שבפוסטר הראשון שנכתב על מי האוכלוסייה שנמצאת בטוניסיה, אז דיברו על האוכלוסייה הברברית ואחרי זה דיברו על היהודים. מה שזה אומר שגם התפיסה הטוניסאית הייתה שהיהודים הם לא מודרים מתוך החברה עצמה, צריך להתייחס אליהם, וגם כשאתה מתייחס אליהם, אני מדבר איתם בשנת 2003, כשאתה מתייחס אליהם בתערוכה מחוץ לטוניסיה, אתה עדיין שומר על המקום שלהם. האמת היא שמאז אני עוקב אחרי המחקר שיש בצפון אפריקה בכלל, אבל בטוניסיה בפרט, וכאן אני חושב שיש פה מחקר מאוד יפה, מאוד מעניין, שהוא גם איכותי מאוד וגם רב מאוד, הוא שונה אומנם בין הארצות השונות, יש בו נושאים שונים שעוסקים ביהודים כמיעוט, יהודים ומוסלמים, שזה נושא מאוד מעניין, הציונות, מלחמת העולם השנייה. מה שחשוב מבחינתי זה הלגיטימציה שיש לחקור את הנושאים האלה היום בצפון אפריקה, לא רק היום, אלא כל ה-30-40 שנה האחרונות, והמחקר שהולך ומתפתח שם במשך השנים. גם מבחינת המחקר הטוניסאי עצמו, יש פה 6 נושאים, אבל הנושאים הרבה יותר מגוונים. יש פה ממש נושאים מאוד ברורים, ובקטגוריות האלה בין הנושאים, אפשר לראות שיש חלק מהנושאים שעוסקים ממש בנושאים שהם ממוקדים רק ביהודים, ובנושאים שבהם היהודים הם חלק מתוך מחקר אחר, בין שזה תהליכי יסוד כלליים שעוברים על החברה היהודית, ובין שתהליכים שעוברים על החברה הטוניסאית, ואני אציג מחקר כזה בהמשך, שהיהודים הם חלק מתוך המחקר. אבל מעניין גם לראות איך המחקר הזה התפתח, ואני חושב שכשאתה עושה את האינבנטר של המחקר, אתה יכול לראות בצורה מאוד בולטת שתי תקופות מאוד מעניינות. התקופה הראשונה היא פחות או יותר בין 1900, שוב, התאריכים לא תמיד יהיו מספיק מדויקים, אבל זה בסדר, בין 1973 ל-1989, שבו יש דגש בעיקר על הנושא של הציונות, הבעיה הפלסטינית. אני חושב שזה לא קשור לעובדה שאש"ף היה בטוניסיה באותה תקופה, אבל המחקר הזה נעשה בדרך כלל מחוץ לטוניסיה. ולעומת זה, משנות ה-90 המחקר עוסק יותר בחברה היהודית בטוניסיה עצמה, ויש לדבר הזה קשר לשתי מסגרות המחקר השונות שבהם הדבר הזה נעשה. בתקופה הראשונה רוב המרכז מכונס בתוך מרכז שהקים פרופסור אנדרנושי, אני מיד אציג אותו, באוניברסיטה של ניס, בפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטה של ניס, שזה בעצם המרכז לחקר החברות הים תיכוניות המודרניות ובת זמננו, ובמסגרת זאת הוא גם יצר לעצמו סדרה של מה שנקרא מחברות הים התיכון, שבהם יש דיונים על נושאים שונים, מגוונים וחשובים, ובכללם גם הנושאים
היהודים, ובתוך הנושאים היהודים יש גם נושאים על חק על יהודי טוניסיה, בין שזה בהרצאות במאמרים נפרדים ובין שזה בחוברות מיוחדות. אנדרי נושי לא סתם בחר בנושא הזה, פרופסור נושי הוא באמת היסטוריון משכמו ומעלה, יהודי יליד אלג'יריה, לחם במסגרת צרפת החופשית אחרי שהוא בעצם בוטלה לו האזרחות הצרפתית במסגרת הביטול של צו קרמיה, היה קומוניסט לאורך כל ימיו, למד אצל גדולי החוקרים של צפון אפריקה באותה תקופה, בעיקר אצל שרלס אנדרי ז'וליאן, ויצא לאוניברסיטה של ניס להקים את המרכז הזה כאן, והקשר שהוא פיתח עם החוקרים בצפון אפריקה, מה? זה 2017. נכון, הוא נפטר ב-2017, נכון, נולד ב-1922, בסדר, תינוק. זה לגבי המרכז שם, והמחקרים שלו באמת הלכו לכיוונים אחרים שיצאו או הוציאו או בודדו את היהודים מתוך החברה עצמה ודנו באותם נושאים שהצגתי. לעומת זאת, התקופה השנייה נעשית בתוניסיה עצמה והיא נעשית במסגרת האוניברסיטה של הפקולטה למדעי הרוח של האוניברסיטה בתוניס, האוניברסיטה של המנובה, במסגרת מה שנקרא מעבדת מחקר שעוסקת בהיסטוריה ו זיכרון של היהודים, שבראש המעבדה הזאת עומדים שני חוקרים מאוד חשובים, שני החוקרים האלה שאתם רואים אותם כאן, עבדול חמיד לרגש וחביב קסדגלי, ולהם הייתה אג'נדה מאוד מיוחדת שאני מיד אתייחס אליה. כאן אתם רואים אותם בכנס או בסדנה שהתקיימה בוושינגטון שעוסקת בנושא מלחמת העולם השנייה בצפון אפריקה. לרגש, אמרתי, אחד משני החוקרים המובילים, גם הוא, גם אשתו. אשתו חוקרת גם מאוד חשובה באותה אוניברסיטה, עוסקת בעיקר בענייני נשים. כתב מחקר שעוסק בתוניסיה במאה ה-19, אבל הוא עוסק בעיקר בקבוצות השוליים, עוסק במה שנקרא בצל של תוניסיה, עסק בנושא של העבדים, בנושא של הרעב, ויש לו פרק, יש לו פרק מאוד ארוך שדן בנושא של היהודים, כחלק מתפיסה של מיעוט שחי בתוניסיה. הקושים הם חלק מאותם מיעוטים שקיימים שם, הזונות הם חלק ממיעוט שצריך להתייחס אליו כאן, העניים וכדומה. יש לו מעט מאוד מחקרים שעוסקים באופן ישיר רק בנושא יהודים, אין לו ספר ממש, הוא כתב שני מאמרים, או יש לו מאמר אחד אבל חשוב, שעוסק בקיץ ניסים שממש, היה ראש הקהילה היהודית בתוניסיה בשנות ה-60 של המאה, 60-70 של המאה ה-19, אבל לא נכנס לדברים מעבר לזה. יש לו עוד היבטים שהם מאוד מעניינים, זה בהרצאות שהוא נתן על נושאים יהודיים, אבל חלק מההרצאות האלה, עד כמה שאני יודע, עדיין לא פורסו כמחקרים. החוקר השני, חביב קסדגלי, שגם הוא חוקר חשוב, אבל נגיד אולי קצת בשונה מעבדול חמיד לרגש, הוא גם אקטיביסט פוליטי חשוב מאוד בתוניסיה, יש לדבר הזה חשיבות, הוא התנגד לעניין של הופעת נשים עם הניקה באוניברסיטאות, יש באתרים בלי סוף חומר על המאבקים שהוא ניהל בתוניסיה מול המפלגות האיסלאמיסטיות, הוא חוקר חשוב מאוד של מפלגות השמאל, בעיקר של המפלגה הקומוניסטית והסוציאליסטית, ובתוך הדברים האלה הוא גם עסק בחקר של יהודים, כלומר במקרה הזה כשהוא עסק למשל במפלגה הקומוניסטית, המחקר הזה הוא פרסם רק בשפה הערבית, היהודים היו חלק מתוך המחקר עצמו, הם לא היו דבר נפרד, זה לא היהודים הקומוניסטים, למרות שהיהודים הקומוניסטים היו אלה שהקימו את התנועה הקומוניסטית בתוניסיה, גם הוא עסק הרבה מאוד כמו שאתם יכולים לראות כאן בהיסטוריה של נשים על כל המשמעויות של הנושא הזה כאן, שוב בתור עיסוק בקבוצת שוליים. חוקר אחר ששייך לאותה קבוצה של אותה מעבדה של היסטוריה וזיכרון הוא אלגי, עבדל קרים אלגי, שפרסם לאחרונה ספר שעוסק בנושא של יהודים ומוסלמים בתוניסיה, והספר הזה הוא מעניין, זה ספר שיצא ב-2018, הוא חלק מסדרת ספרים שפרויקט אלאדין, פרויקט אלאדין פרויקט שנמצא שממוקם בצרפת, שיש לו אמצעים רבים מאוד, והיום מנסה ליצור יותר קרבה בין יהודים לבין מוסלמים במקומות שונים, זה חלק מהאג'נדה
האג'נדה שלו, ובמסגרת זאת פורסמו עד עכשיו שלושה ספרים בסדרה הזאת שאתם רואים כאן, אחד על מרוקו, אחד על ארץ ישראל ואחד על, אחד על אלג'יריה ואחד על ארץ ישראל, כלומר ארבעה ספרים. אלגי כתב את הספר הזה כאן, וגם כאן באות לידי ביטוי כמעט כל אותן בעיות שאני מיד אציין בתוך המחקר הטוניזאי עצמו. יש לו עוד מאמר אחד חשוב, אבל הוא פחות מעניין כאן. מה שאני רוצה לנסות לומר בין היתר זה שבה מחקרים שלהם הם מאוד עצמאיים. זה לא שהם נדרשים לעשות את המחקר, זה לא שהשלטון מכווה את המחקר, אלא יש להם את האג'נדה שלהם, ואני מיד אגיע אליה בהמשך או בסוף הדברים שלי כאן, לגבי מה שהם היו רוצים לעשות בתוך המחקר. למשל, בכנס שהיה במוגדור בשנת 2010, שני החוקרים, אני מדבר בעיקר על חביב קזגלי בעצמם, בחרו למשל לדבר על נושא יהודי, על נושא של מלחמת העולם השנייה, כחלק מהאג'נדה שלהם. אם דיברתי באופן כללי כרגע על המחקרים, אני רוצה להציג לכם משהו אחד יותר לעומק, הנושא של המחקרים על הציונות, ומשם לצאת לתובנה הכללית. על הציונות יש לפחות שישה מחקרים שונים, חלקם ספרים וחלקם מאמרים, והם כולם בעלי חשיבות שונה. הדגשתי את השנים 1973, המחקר הראשון שיצא על הנושא עצמו, ועד הנושא הזה, רובם זה עבודות מאסטר או עבודות דוקטורט. המאפיין שלהם זה בעיקר בשימוש במקורות חדשים שלרוב לא עומדים בפנינו, למשל העיתונות הערבית, הצרפתית וגם היהודית. העיתונות היהודית אנחנו מכירים אותה, אבל העיתונות היהודית שבהם השתמשו לא תמיד נגישה גם לנו, העיתונות הערבית בוודאי ובוודאי שלא, והשתמשו גם במסמכים בארכיון הלאומי בתוניסיה, שלרוב הוא לא נגיש לחוקרים ישראלים. המקורות האלה מוסיפים לנו מידע רב שלא היה קיים לנו, שוב בהנחה שהדברים נכתבו, ואני חושב שהם נכתבו כך בצורה טובה ונכונה ומצוטטים באופן מדויק, ויש פה הרבה או שפע של ציטוטים שמציגים לנו כאן פנים מאוד חשובות של הנושא עצמו. השפה של רוב המחקרים האלה, למעט המחקר של אל תימומי, שאני אגע בעוד רגע אחד קצת יותר ונסה לראות אותו קצת יותר, או לפחות להתייחס להיבט אחד שלו כאן, הם כותבים אותם בשפה הצרפתית. אמרתי, חלק כתבו אצל נושי בניס, חלק כתבו באוניברסיטה של המנובה בתוניס, באוניברסיטה של תוניס אחת, ולדברים האלה יש חשיבות, כי הם בעצם תלמידים של התלמידים. הקבוצה הראשונה הזאת היא לא תלמידים של אותם פרופסורים שהזכרתי עד עכשיו, אלא הקבוצה הראשונה שהתנתקה מהקבוצה שהייתה בזמנו אצל נושי. מה התרומה בעצם שלהם? אני חושב שיש להם פה שתי תרומות מאוד חשובות. האחת זה בניית נרטיב של ידע בנושא מסוים, במקרה הזה בנושא של הציונות, אבל יש פה גם הרבה מאוד תוספת של ידע, בעיקר במאבקים של התנועה הציונית, גם בתוך, זה לא בחברה, זה לא נגד החברה הטוניסאית, אלא איך הם משתלבים בתוך מאבקים פוליטיים, חברתיים, אחרים שמתקיימים בחברה הטוניסאית בכלל, בחברה היהודית, והייתי מוסיף לזה גם את החברה הצרפתית. הבעיה העיקרית שאני מוצא בעבודות מחקר האלה כאן היא באמת היעדר הגישה למסמכים שעוסקים בעומק או במהות של התנועה הציונית. זה כל ההתכתבות שיש לתנועה הציונית בתוניסיה עם המוסדות של התנועה הציונית בעולם, אחרי זה בארץ ישראל. כל המחקר בעברית לא נגיש להם לחלוטין, וזה בולט לחלוטין באופן ברור לאורך כל הכתיבה שלהם כאן. ואני חושב שיש גם במידה מסוימת של פוליטיזציה בתוך המחקרים. חלק מהמחקרים בתחילת הדרך הוקדשו לאש"ף, והם אומרים במפורש, אנחנו רוצים ללמוד מהדרך שבה אנחנו פעלנו כתנועה לאומית, כדי להשפיע גם על הפעילות של אש"ף. זה גם היה חלק מהאג'נדה של פרופסור נושי בזמנו, וזה בהחלט נתן, אני אומר, אבל למרות זה, אני חושב שזה לא פגע במחקרים עצמם. אני חושב שיש פה דברים אחרים שאתה יכול לקבל או לא לקבל בתוך המחקרים. מעניין שבשלב הראשון מרבית החוקרים כמעט ולא עסקו בארכיון של הפרוטקטורט הצרפתי שנמצא היום במרוקו, אולי זה קשור במאבקים בין צרפת לבין תוניסיה, רק הדור השני של החוקרים הלך אל תוך המחקרים האלה.
הנה זה המחקר של נושי, יצרתי פה את הפריודיזציה שבה נושי כתב את המחקר של, לא סליחה לא נושי, אל תאימומי, כתב את המחקר שלו בערבית על תולדות, על התפתחות התנועה הציונית בתוניסיה בין 1897 ל-1948, הוא חילק אותה לשש תקופות משנה כפי שמופיעות כרגע על הלוח. התפיסה שלו כאן היא תפיסה מאוד מרקסיסטית, והוא מושפע מהמרקסיזם באופן מאוד משמעותי. מבחינתו כל היחסים בין יהודים לבין מוסלמים, הם אין להם שום רקע דתי, אין להם שום רקע חברתי, אלא נובעים אך ורק מתוך בעיה כלכלית מהותית שיש, או מתוך יחסים כלכליים כפי שהמרקסיזם מציג אותה. מה שכן יש לו, ואני חושב שבדברים האלו הוא כן מחדש, והוא מציג את זה בצורה נכונה, הוא מציג את הציונות כחלק מתוך מה שמתחולל בחברה הטוניזאית בכלל בשנים האלה כאן, נגיד של השנים, הדור השני של שנות הפרוטקטורט, שנות ה-20 וה-30 של המאה ה-20. מלחמת העולם השנייה כמעט לא משמשת כאן איזושהי נקודת מפנה, למרות שאנחנו יודעים עד כמה המלחמה הייתה נקודת מפנה בחיי התנועה הציונית בתוניסיה, והיעדר המחקר הזה כאן בולט מאוד בנושאים שלו כאן. יש לנו שורה שלמה של מחקרים מאוד מעניינים על העיתונות היהודית בתוניסיה, בהחלט. שני סוגים של מחקרים, האחד שמתייחס לעיתונות היהודית בתוניסיה בנפרד, כמו המחקר הזה של מוסלח עבד אל מג'יד, שעוסק רק בעיתונות היהודית, או כמו המחקר של לרבי סנוסי, אבל לעומת זה יש היום גם מחקרים מאוד מאוד מעניינים על העיתונות בכלל בתוניסיה, כמו המחקר הזה של המדען שנותן לנו פרספקטיבה של כלל העיתונות שיצאה בתוניסיה, וכשאתה רוצה למקם איפה המחקר על היהודים, או איפה העיתונות, איפה העיתונות היהודית מופיעה בהקשר הכללי, יש לדבר הזה חשיבות גדולה מאוד. יש לנו פה מידע חדש על ראשית העיתונות היהודית בתוניסיה, יש לנו הרבה מאוד מחקר על מחקרים על מה שקרה בעיתונות או על החוקים הצרפתיים שעוסקים בעיתונות, ויש לנו גם מידע על גיליונות כנראה חדשים שלא ידענו על קיומם ונמצאים שם. דוגמה אחרת למחקרים עוסקת במלחמת העולם השנייה, אבל כאן זה שונה לחלוטין מכל מה שאמרתי עד עכשיו. ואני חושב שהחוקר שמוביל היום בנושא של מחקר מלחמת העולם השנייה בצפון אפריקה, זה החוקר הזה פייסל שריף, שכתב עבודה מונומנטלית, 700 עמודים שעוסקת בתוניסיה במלחמת העולם השנייה, אבל יש בה רק שני עמודים שעוסקים ביהודים. אז אולי נגיד, אולי זאת הפרופורציה שצריך להסתכל על הדברים. אנחנו מסתכלים על זה מנקודת הראות של מה קרה ליהודים בתקופה הזאת, וזה הנושא המרכזי שמעסיק אותנו, אבל כשאתה פותח את הפרספקטיבה, לא זה הדבר המרכזי. לעומתו יש חוקר אחר, אני עדיין ממלחמת העולם השנייה, כן, מוחסן חלמי, שכתב מחקר, או זה לא ממש מחקר, זה יותר אוסף של מקורות שעוסק באנטישמיות בתוניסיה מתחילת הפרוטקטורט עד פרשת ביזרטה ב-1961, שבהם הנושא של מלחמת העולם השנייה כן מופיע בקרוב ל-40 עמודים, והוא כן נותן לדבר הזה חשיבות. יש עוד ספר מאוד מעניין של מסטירי, שהיה המזכיר של הבי של מונצף בי בתקופת המלחמה. זה לא ממש מחקר, זה יותר זיכרונות, הוא היה פקיד, נראה לי שעזרו לו לכתוב את הדברים, אבל גם בו יש שפע של מידע על הנושא, וגם בו היהודים כמעט ולא מגיעים, על זה אני יכול לדלג בנושא עצמו. אם אני מסכם בשני שקפים, אני אומר כך, יש כאן חשיפה של מקורות חדשים מתוך הארכיונים שלא נגישים לחוקרים הישראלים. יש פה בנייה של נרטיבים היסטוריים חדשים על נושאים שקשורים ביהודי תוניסיה. יש פה תפיסה שמסתכלת על יהדות תוניסיה כחלק מהחברה הטוניסאית, אבל יש גם, כמו שאמרתי, מגבלה, וזה הניתוק של המחקר. מה בעצם החשיבות ולמה אני עוסק בנושא הזה? אז אני לא מתייחס, ואני חושב שזה חשוב, שמדובר פה במחקר מדעי ברמה גבוהה. הייתי אומר, הלוואי אלינו היום בישראל עוד כמות כזאת של חוקרים שעוסקים בנושא הזה. בעצם רואים במחקר שלהם כתרומה מאוד חשובה שיש להם לבניית ההיסטוריה של תוניסיה. היהודים אינם מנותקים, אינם חלק מזה שלא מדברים עליהם בחברה בתוניסיה היום. אדרבה, הם חלק מתוך אותה היסטוריה תוניסאית, וגם פה המגוון של נושאים הוא מגוון מאוד גדול.
מה שחשוב פה זה שליהודים יש חשיבות בחברה הטוניסאית, ואת החשיבות הזה אתה לא צריך לזכור, אתה לא צריך לשכוח. למה הדברים האלה כל כך חשובים? ובכך אני מסיים. כשאתה בונה זיכרון לאומי קולקטיבי, אתה יכול לבחור לך דברים. לא שיש מישהו שמכוון את זה, אבל דברים שנשכחים יותר, דברים שנמצאים פחות. כאן בזיכרון הלאומי הקולקטיבי, כפי שהוא נבנה היום בתוניסיה, ליהודים יש מקום. נכון שיש להם מקום כקבוצת מיעוט, אבל הם גם היו קבוצת מיעוט בתוך החברה. בתוך חברה, כן, שהמציאות היחידה שהיא מכירה, אני מדבר על הדור הצעיר, כלומר גם בני ה-60 ו-70, שנמצאים היום בצפון אפריקה, שהדבר היחידי שהם מכירים מהזיכרון היהודי זה מה שהם שומעים בחדשות, והנושא של הסכסוך הערבי-ישראלי וההשפעה שיש לו על התפיסה של היהודים, כשאתה בונה זיכרון היסטורי כזה באמצעות מחקר מדעי ומציג את היהודים פנימה בתוך החברה עצמה, אני חושב שיש לדבר הזה חשיבות מאוד גדולה. לחוקרים האלה שהזכרתי, בעיקר לדור השני של החוקרים שהזכרתי, הייתה כאן מטרה מאוד ברורה. הדרך היחידה שלהם להביע אי שביעות רצון, נגיד מתקופת שלטונו של בן עלי, הם פחות פעלו בתקופה של בורגיבה. הדרך היחידה לעשות דבר שמצד אחד יש בו תרומה לחברה הטוניסאית, אבל מצד שני יש בו גם התרסה מסוימת, יש בו גם ניסיון לומר לחברה הטוניסאית, לשלטון הטוניסאי שיש משהו אחר, זה לעסוק בקבוצות המיעוט, זה לעסוק בקבוצות השוליים, זה לדבר דרך אותם גורמים, שעל פניו הם מחקר היסטורי פשוט ונכון, והוא מחקר היסטורי טוב, אבל יש בו גם הרבה מאוד שאלה של מה זכויות המיעוט, מה חופש הפרט, מה המקום של מיעוטים בתוך החברה ואיך החברה עצמה מתייחסת לכאן. אני חושב שעל שני הצירים האלה כאן, גם בנייה של נרטיב של זיכרון לאומי שבו היהודים הם חלק מזה, וזה מחקר שמתפתח כל הזמן, וגם היכולת שלהם לנצל את המחקר הזה לעניינים פוליטיים חברתיים חשובים מבחינתם, אני חושב שבשני הדברים האלה נבנה המחקר הטוניסאי היום. תודה. עמדתי לך בזמן.